מסחרי, פרסום, זה בעצם שילוב, אתם תראו שיש את זה לברוך, שגם חשיבה מדעית, גם קצת הפתקנות, לדעת לצלול, גם להיות אדם חולם, שחולם על שינוי. חולם. מי חלם? סטארט-אפ זה לחלום על משהו, כן? להיות עם חוש עסקי, להיות עם חוש הומור, אז אנחנו מאוד שמחים לארח אותך, תודה רבה. תודה. הוא גם כתב ביחד עם אשתו ג'ודי ספר. ספר, כן. שהוא כתוב כמו ספר הפתקאות, לטעום מן השמיים. אני ממליץ לכם לקרוא אותו. יש לי עותק בבית, אז מי שרוצה, אני מוכן להעביר אותו בין החברים. תודה רבה. תודה, תודה רבה, תודה לכולם. תודה שאתם מארחים אותי. אני מאוד מתרגש להיות פה, כי זה בעצם הפעם הראשונה שאני נותן את השיר במתכון, כפי שאנחנו נציג את זה היום. ובעצם זה פרומו, כי אני מנסה לעשות שיעור בעוד כמה חודשים בבורו פארק, ואם זה יעבור בהצלחה, עם ההערות והתיקונים שלכם, אז יכול להיות שנעשה את זה שם. אני רוצה את השיעור הזה, אנחנו נעשה את זה ב-3 acts, כמה שלבים. השלב הראשון אנחנו נעשה את הצביעה, ומזה בעצם אנחנו נשים דגשים על מה שכתוב בגמרא בשיטה של הצביעה, שאני מקווה שאתם למדתם על שיטה של הרב שמו בר יהודה, ברב יהודה, ושם אנחנו נראה לפי מה שאנחנו יודעים היום, קצת יותר על איך להסביר אולי, קצת יותר להבין קצת יותר את הגמרא, ומה שאנחנו יכולים להבין ממנו גם. הקטע השני אני רוצה להתעסק בבעיה של פסול של מרשני. אני חושב שזה דווקא מרתק, הסוגיה והמחלוקת שם, וזה מאוד מאוד חשוב, מאוד מאוד חשוב, כל הנושא, כל הסוגיה שנראה, וננסה להבין את זה לפי כל השיטות של הראשונים. אחר כך, בקטע השלישי, למי שלא יודע, היה איזשהו ויכוח, יש ויכוח, וזה מתפרס על דפי התחומים האחרונים, התחומין האחרון שהגיע, הכרך האחרון של תחומין, יש כאלו שטוענים כל מיני דברים פיקנטיים, אפילו ממש דברים מאוד מאוד זהירים מצד אחד, אבל יש כאלו אנשים שנתפסים לדברים האלו, ושואלים שאלות לגבי הנושא, לגבי השיטות שלנו, לגבי או השיטה בכלל, האם החילזון אפילו אכן החילזון על הצבע של התכלת, וזה לדעתי, אם עושים שילוב בין העובדות שאנחנו יודעים היום, לבין הגמרא שאנחנו נלמד ביחד, שם במנחות, אם עושים את הצרבה הזאת, לראות מה אנחנו יודעים ומה כתוב שם, יש בעצם אפשרות להוכיח כמה דברים לגבי השאלה הזאת, לגבי הצבע של התכלת ולגבי הצורה שבו הכינו את התכלת בעת העתיקה, ולאו דווקא צריכים להגיע לפליני the elder או לאריסטוטל או לויטרוביוס הרומאים. פליני דווקא, הנה אנחנו לפני תשעה באב, פליני היה חבר טוב של טיטוס. אז לא צריכים להגיע לאויבים שלנו כדי ללמוד על המצוות שלנו. יופי, נתחיל. ובאמת נתחיל בגמרא. מישהו רוצה לקרוא את הגמרא? אמר אביי רב שמואל בר רב יהודה. יופי, יאללה. אמר אביי רב שמואל בר רב יהודה, אפילדה. קודם כל נתחיל. אביי שואל את רב שמואל בר רב יהודה, איך אתם עושים תכלת? למה אביי לא יודע? מה? אביי מגדולי האמוראים, למה הוא לא יודע איך לעשות תכלת? מה הוא שואל רב שמואל בר יהודה? מה?
לא מקבר את זה, הרבי אני לא מקבר את זה, יש סיבה הרבה יותר פשוט. איפה הרבי חי? בבבל. איפה החילזון שלנו חי? בים התיכון. איך אנחנו יודעים שהחילזון הוא נמצא בים התיכון? איפה ציידי חילזון? מסולמות צור ועד חיפה, נכון? מראש הנקרא, סולמות צור ועד חיפה. אז אנחנו יודעים שהחילזון חי בים התיכון. רב שמואל בר יהודה, ברב יהודה, הוא ניחותה, הוא מגיע מארץ ישראל ובבל, הוא מביא תורת ארץ ישראל ובבל. אז לכן, תורת ארץ ישראל זה דבר חשוב מאוד. אבל איך לצבוע תחילת, הבא היא מאוד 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 מסקרן לדעת איך ומה. מעניין אולי לשאול, למה אכפת לאביי? אני לא יודע, כי בטח את הלכות תחילת, בטח אביי ידע מצוין. אז למה אכפת לו איך צובעים תחילת? לא יודע, אני אוהב לחשוב שפשוט היה מסקרן, נכון? זה עניין אותו. אדם כמו אביי רוצה לדעת כל דבר, הוא סקרן, אם יש איזשהו משהו הוא רוצה לדעת איך ומה ולמה ומי ומה. אוקיי. זה קשור במצווה. כן, נכון, אבל הוא לא שואל שאלות פה לגבי ההלכה. הוא שאל על הפרקטיקה. שזה גם משהו מעניין. אם אתה רוצה לדעת את ההלכות, קודם כל אתה צריך להבין את הפרקטיקה. ואז אתה יכול, כנגזרת מהעניין, אתה יכול לדעת הרבה יותר על מה כן ומה לא, יכול להיות. יופי, גו, אוקיי, יאללה. אמר לי, מייטינן דם חילזון בסימנים, וברמינן לא הוא ביורה. אוקיי, מתחינן לי. אוקיי, זה הדבר הראשון. בעצם זה כל המתכון. חבל. אם אני הייתי שם, הדבר הראשון שאני, בואו נגיד טיפ. אם אתם רוצים לכתוב משהו שילמדו את זה 40 שנה אחר כך, עוד אינפורמציה בבקשה, נכון? מה אנחנו לומדים מפה? שלוקחים דם חילזון, מה זה דם חילזון? מה זה חילזון בכלל? אבל דם חילזון, בוא נגיד שאנחנו יודעים מה זה חילזון. דם חילזון, מה בדיוק? איך מוצאים את הדם הזה? מה קורה פה? ומה עוד? שמים סממנים. באמת? איזה סממנים? וזה בעיה, כי לכן אנחנו באמת לא יודעים הרבה על מה שהשתמש, במה בדיוק השתמש הצבעים, אבל בכל מקרה, פחות או יותר אנחנו יודעים שלוקחים דם חילזון, עוד מעט אני אגיד לך מה אנחנו חושבים שזה, סמנים גם זה, רומינו רבי יורה ולוקחים את הכל, שמים את זה אני מניח עם מים, לא כתוב, אבל ככה אני מניח, שמים מים, מתחינן רי ומחממים את זה. אוקיי, זה סוף המתכון. עכשיו, תאריך אחרי שאנחנו הכנו את התמיסה של התחילת. מה עושים? ושקין לבור אותה בביאטה, ותאמינן לאו באודרה, ושדינן לאו ביאטה, וקלינן לאודרה. אוקיי, מה כתוב פה? מה זה שקין לבור אותה בביאטה? קליפה של ביצה. קליפה של ביצה, שזה בזמן, בתקופה הזאת, זה כאילו כלי חד פעמי. אוקיי? אז לוקחים כלי חד פעמי, ומה עושים? שופכים קצת מהתמיסה שהכנו, ואז עושים טעימה. אז יש כאלו שטענו שממש תואמים את זה בפה. והצבעים, לאורך כל השנים, כולם מדברים שאם אתה... אם אתה תואם ממש עם הלשון, על כל מיני דברים, אומרים אם זה מרגיש ככה, אם זה... אני לא חושב שהטעימה פה זה טעימה בגרשון, אני כמעט ובטוח שלא מהקונטקסט, אז לוקחים איזשהו צמר, תוברים את זה בתמיסה שיש בקוס הפלסטיק שלך, ואז מה עושים עם זה? תאמין עליהו באודרה, ושדין עליהו ביאטה, וקלין עליהו. מה זה אודרה? אש, נכון? שורפים את זה. נכון? שורפים את זה,
זורקים את התמיסה ושמים את כל הביצה הזאת בפח. נכון? שופכים את מה שיש ושורפים את את הצמר. למה? שמה מינה תלת. שמה מינה תלת, שמה מינה טעימה פסולה, שמה מינה דבעין הצביע לשמה, שמה מינה טעימה פסלה. פסלה, אוקיי. שלושה דברים. מה אנחנו יודעים? טעימה פסולה. זה שאנחנו לוקחים מהביצה ושמים בקליפה, ואנחנו תואמים את הצמר הזה שאנחנו קיבלנו, את התחלת יעני שאנחנו קיבלנו מהטעימה פסולה. איך אני יודע את זה מהסיפור? כי צריכים לשרוף את זה. נכון? שחס ושלום אף אחד לא ישתמש פה בטעות, כי זה פסולה. מה עוד אנחנו לומדים? שצריכים לשמוע. ושאתה צריך לצפוע על שם מצוות ציצית. ואומנת אנחנו נראה איך בדיוק אנחנו לומדים. מה עוד לומדים? טעימה פסלה. מה זאת אומרת? זה מאוד חשוב. איך אתם למדתם את הסוגיה פה? טעימה פסלה, שאם היית, למה אתה עושה את כל העניין הזה עם הקליפה של ביצה? למה עושים את זה? למה לא טובלים בתוך היורה? כי זה, הטעימה פוסל את כל מה שיש לך בתוך הבט הענק הגדול. זה מה שאנחנו לומדים מזה. אז עכשיו אומרים, אוקיי, בסדר, בסוגריים, היינו טעימה פסולה, היינו צביעה לשמה. מה זאת אומרת? זה אותו דבר, נכון? בזה שאני לוקח את הצמר וטובל את זה בנוזל שבקליפה, שזה פסול, למה זה פסול? כי לא צבעתי את זה שלא לשמה. אז כאילו זה היינו הך, את השלושה הדברים שאני למדתי. אוקיי, בסדר. מה הטעם כמה? רבה שאומר, זה נכון שזה, שזה אותו דבר, בעצם יש שני דברים, מה הטעם טעימה פסולה, משום דמין הצביעה לשמה. אוקיי, זה העניין הגדול פה. עכשיו כתנאי. כתנאי, טעימה פסולה, משום שנאמר כליל תחל, לא רבי חנינה בן גמליאל. יוחנן בן דהוואי אומר, אפילו מראה שני שבא כשר, משום דאמר, הוא שני תולה. אוקיי. ופה יש מחלוקת. כל העניין הזה של טעימה פסולה, תלוי במחלוקת בין רבי חנינא בן גמליאל ובין יוחנן בן דהוואי, האם מראה שני זה נחשב, זה בסדר, זה כשר לתחלת, או האם זה פסול לתחלת? ויש מחלוקת, רבי חנינא בן גמליאל, טוען שזה אסור, ורבי יוחנן בן דהוואי טוען שזה קשה. מה זה זה אנחנו נלמד עכשיו. וכמובן זה מחלוקת ראשונים, ולמה ומה ובי. אוקיי. זה החילזון שלנו. חילזון שנקרא מירקס טרונקילס, או בעברית ארגמון כקוצים. למה אנחנו חושבים שזה החילזון? שבוע אני מניח סיפר לך, ואם לא, עוד פעם, צריכים להתמקד, אין לנו זמן. בוא נגיד, לצורך העניין שאתם מסכימים, שזהו החילזון שבו אנחנו מדברים, ויש הוכחות עד לשמיים, שבאמת זה החילזון שבו השתמשו. מה זאת אומרת לוקחים דם חילזון? אז אני אגיד לך מה אנחנו עושים היום, ואני מניח, אני כמעט ובטוח, ויש עוד פעם מהפריניוס האויב שלנו שאנחנו מדברים עליו יותר מדי, הוא גם כותב על כל העניינים האלו, ויש מה ללמוד מהרומאים. בעצם החילזון, הנה בוא, זה רק הקונחיה, זה הבית של החילזון. יש כל מיני גדלים, אבל זה לא, אין לזה משמעות האמת מבחינת הצבע. זה לדוגמה היה נותן הרבה יותר צבע בחורף מבזה שהיה נותן בקיץ. וכל הדברים האלו אנחנו יודעים כלום על מה שאנחנו עוד נלמד. אבל בכל מקרה זה מעניין מאוד. החילזון הזה, אתה יכול שנים אגבי שנים ללמוד אותו ולא תלמוד כלום. אתה לא תבין כמעט כלום על זה, יש כל כך הרבה שאנחנו לא יודעים. על הביולוגיה בפנים, המיקרוביולוגיה, כל הכימיה, הביוכימיה שקורה בפנים, יש, מי שרוצה לעשות דוקטורט, יש הרבה
שאפשר לעשות הרבה, רק החילזון הזה. נפלאות הבורא ביד. יש בפנים, זה הבית שלו, בפנים יש תולעת, שבדרך כלל חי שם, והוא על ה... אגב, המשפחה של החילזון הזה, מיוריסידאי, כמעט כולם יש להם את הצבע, או הם מפיקים, אפשר להפיק מהם את הצבע, והם כולם אוכלי בשר, שזה דבר מאוד נדיר בחילזון. בחילזון בדרך כלל אוכלים עצות או, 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 נכון, הם צמחוניים בדרך כלל, ויגנס אפילו. ואז הם אוכלים, אוכלים כל מה שיש, גם יודעים לפצח איך לאכול חילזונות אחרות, וזה מדהים איך הם עושים את זה. בכל מקרה הם אוכלי בשר. חלק מתהליך עיכול הבשר של החילזונות האלו, זה הדברים שאחר כך אפשר להתפתח להיות הצבעים שאנחנו מדברים עליהם. החילזון התולעת, יש לו בלוטה, בעצם פה, הוא מתפטר פה בפנים, בערך פה אם אני שובר את הקונחייה, אני עכשיו יכול להוציא את הבלוטה, הבלוטה בדרך כלל זה סוג של... זה צהוב כזה, אני לוקח אותו, רק את הבלוטה הזאת. מה זאת אומרת, אני לוקח ואני שובר את החילזון, איך אני יודע שככה עשו, הצד חילזון בשבת ופוצו. אז אני לוקח ממש מסמר, שובר את הקונחייה, ואחר כך אני לוקח את, את הבלוטה. את הבלוטה הזאת אחרי דקה או שתיים, הוא יהפוך להיות סגול מאוד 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 קטן, כחזק, כמעט שחור. יש כאלו שטוענים את מה שכותב הרמב״ם, שחור כדיו, הוא מדבר על זה, אני לא בטוח, אבל זה נחמד להגיד את זה. בכל מקרה, בכל מקרה יש פה את הנוזל, זה משחה יותר, ואת זה אנחנו לוקחים, לוקחים את כולם, שמים את זה בבלנדר, נכון? תוכנים אותו. קודם כל אנחנו עושים כזה, אני לא מדבר על חילזון אחד, אני מדבר על עשרות אלפי חילזונות, שמים את הבלוטות הקטנות האלו בתוך איזשהו בלנדר, ואחר כך זה יוצא כזה פייסט, כזה משחה של, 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 של הדבר הזה. את זה אנחנו שמים על פלטה של שבת, ויום, יום, יומיים שלוש, אחר כך זה הופך להיות קשה ויבש. את כל זה אנחנו שמים בתוך תוכן קפה, ומקבלים בסופו של דבר אבקת תחלת, נס תחלת. אוקיי? זה מה שיש לי פה. עכשיו, זה מאוד מאוד עמיד, לא צריכים מקרר, לא צריכים שום דבר. אני עכשיו לוקח את הדבר הזה, את הנס תחלת, ואני שם את זה ביורה שלי, בכלי. האמת היא שאני לוקח עכשיו שניים, אני אגיד לכם למה אחר כך, אבל אני לוקח פי שניים, סימן טוב, ונעשה פי שניים מהכמות. לוקח את הדם חילזון, אני לפחות קורא לזה דם, נוזר, האם דם באמת יכול להיות משהו שלא חלק מהסרקולציה של החילזון? דם מפקד פקיד, אני מניח שהרב מאיר מבין את כל הסוגיות יותר טוב ממני אפילו, והוא יכול להגיד לך. אני עכשיו מוסיף מים, מים חמים. אוקיי, איזה צבע יש לי פה? אגמן. סגול. אוקיי, האמת היא שזה טריק קווסטיין כזה, למה? אין לי צבע פה. עוד שנייה הכל ישקע, כי הצבע שלי לא נמס במים. עכשיו, השאלה, צבע שלא נמס במים, זה דבר טוב או רע לצבע? למה טוב? כי אם אני, נכון. נכון, בדיוק. עכשיו, אם אני, יש לי תחלת, שבעת העתיק, היה שווה פי 20 ממשקלו בזהב. פי 20 ממשקלו בזהב. רק תבינו את זה. זה מדיוקלטיאן, שאנחנו יודעים את זה. מה היה קורה? נכון? אתה לוקח איזשהו סמרה,
נכון, רשתך מתחרת, הוצאת איזשהו 2, 3, 4 מיליון דולר, ובזהו, ולא, רגע, תעשה את החישוב, מעיר של הכהן הגדול, שכולו תכלת, 2.5 קילו, אני יודע את זה, כי יש לנו אחד, אנחנו עשינו אחד, 2.5 קילו, כפול 20, כפול המחיר של זהב לקילו, אתה תגיע ל-2.3 מיליון דולר. זאת אומרת, הבגדים של הכהן הגדול זה עצום. ומה קורה כשמשפריץ קצת דם חטאת על, על המאיר? מה עושים? לא, חס ושלום. בבגדים של הכהן אדיוט אפשר כיבוס. אבל בגדים של הכהן הגדול, זהו, עוד אחד. ונכון, מה קורה כשיש לך מאיר שהוא פסול, שאתה צריך להוציא אותו? אי אפשר לעשות את העבודה בבית המקדש עד שיהיה לך מאיר אחר. אז תמיד בטח היה 2-3, נכון? אצל הכהן הגדול, רק אם במקרה שיהיה איזושהי בעיה. בכל מקרה, ענק, הסכומים פה, זה, אי אפשר להבין את זה. אבל פה אתה רואה, לא נמס במים. אז אם אתה לוקח את המאיר של הכהן גדול, ופתאום יש קצת מים והכל יורד, לא טוב. אז לכן אנחנו בסדר בזה, שהצבע שלנו לא נמס במים, לא נתפס למים. ולמה זה לא טוב? אם זה לא יוצא, כי זה לא נתפס למים, איך הוא נכנס לצמר? זה הבעיה של כל צבע, כל די. צבע וצבע זה אותו מילה, די וקולר, נכון, בעברית. אבל פה אני מדבר עכשיו על מה שאני צובע איתו. ופה יש לך בעיה. כי מה שאתה צובע איתו, אם הוא לא נתפס למים, אז איך אתה מחדיר אותו לתוך הצמר? אני אשים פה את הצמר עכשיו, מה יהיה לי? צמר רטוב. אבל הוא לא ישנה את, את הצבע שלו. לכן אנחנו נצטרך לעשות קצת טריקים פה, כדי לשנות כימית קצת, את המולקולה של הצבע שיש לי פה למטה, שהוא יתפס למים, יהיה נמס בתוך המים, בתוך הנוזל, ואחר כך אנחנו יכולים לצבוע ולהחזיר אותו לקדמותו כדי שזה לא יצא. את זה אנחנו נעשה קודם כל על ידי, זה סודיום קרבונט, בעצם אפשר להשתמש בזה, יש סודה קוסטית, אפשר להשתמש בזה, איך זה נקרא בתקופת הגמרא, או אפילו בתקופת התנ״ך? זה נקרא נטר. זה סוג של מלח, אבל למה משתמשים בנטר, מי שמכיר את התנ״ך? לחבס. נכון. למה זה נקרא נטר? כי בדרך כלל קיבלו את זה ממצרים, מוואדי נטר, וואדי נטרום. מה האות או הסימבול לסודיום? NA. למה NA לסודיום? נטרום, נכון, כי קראו לזה נטרום. אז נטר בתנ״ך זה הדבר הזה. אוקיי, למה אני עשיתי את זה? בעיקר להעלות את ה-PH, הרמת החומציות. כדי שהדבר הזה יעבוד. עכשיו, זה הכימיקל החשוב ביותר חוץ מהדם החילזון. זה נקרא סודיום דיטיונית. מישהו פה למד כימיה? בתיכון? אתה זוכר את המשוואות או את הריאקציות של רידוקס, רידוקשן, חיזור? חיזור חמצון, יפה. אוקיי. אז אנחנו עכשיו נעשה חיזור. חיזור זה פעולה, אולי יהיה לנו קצת לראות את זה אחר כך, אבל בעיקרון זה נותן מטען למולקולה שלנו. כשיש לו מטען הוא יכול להתחבר למים. איך אומרים סודיום דיטיונית בארמית? לא, זה עוד טריק קוויסטיון. לא היה להם סודיום דיטיונית בתקופת התלמוד. לפני 130, 150 שנה, אולי 200 שנה, 1900 ומשהו, המציאו את זה, אז לכן אנחנו לא, אין לנו סודיום דיטיונית בתקופה של רב שמואל בר רב יהודה. אז מה הם עשו? אני לא יודע.
כי רב שמואל בר יהודה לא אמר לי מה הסמנים שהוא הכניס. אבל אני כן בטוח שהיה צריך להגיע למצב הזה, ולא רק שאני בטוח שהוא היה צריך להיות במצב הזה, אבל אני בטוח שאכן הוא ידע לעשות את זה. אפילו בלי העדות של הגמר מנחות, שזה מספיק לי, יש עדות, כי יש היום בידינו הריגים מהתקופה של התנאים, נכון? מתקופה של בר כוכבה, שצבועים כחול בארגמון כהי קוצים, אנחנו יודעים את זה בוודאות, זה עובדה, אין מה להתכחש. אוקיי, ואתם רואים פה, עכשיו אני מניח, אנחנו מניחים, אבל אני לא בטוח, שהוא הגיע למצב הזה על ידי תסיסה. יש בקטריות, וכך לפי גם מה שפליניוס כותב, זה גם כנראה אותו דבר, יש בקטריות שיכולים לעשות את הפעולה הזאת, אבל זה לוקח שבועיים, באש נמוך, תסיסה, קלקול בעצם, אתה לוקח צ'ון, נכון, חמין, של, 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 של חרזונות, ואתה שם את זה באש נמוך לשבועיים, אז מה שאתם תקבלו, זה הדבר הזה, מסריח מאוד. אוקיי, בעצם אלו הפעולות שאנחנו צריכים כדי להכניס עכשיו את הצבע, אבל מה הבעיה? הצבע, נכון, סליחה, להכניס את הצמר. מה הבעיה? אבל כל הזה למטה. כן, כן, אבל מספיק ממה שהיה פה למטה, יש פה כל מיני דברים, גושים של שומנים וחלקי חרזונות, אבל הוא כבר מוציא את הצבע ממנו וקשה אותו למים. מה הבעיה? למה זה לקח כל כך הרבה זמן לגלות את התכלת? הלו, הרד זינר כבר מדבר על זה לפני 130 שנה, רב הרצוג כתב דוקטורט ב-1914, אז לפני 110 שנים הוא כתב את הדוקטורט שלו. התפארת ישראל מדבר על זה עוד לפני כן, מדברים על החרזונות של התחילת, ואפילו ממש מדברים על זה, חוקרים 200 שנה כבר מדברים על זה. אבל תעלומה אחת גדולה שהפריעה לכל החוקרים וגם ובעיקר לאלו החוקרים, הרבנים שהתעניו בעניין, בגלל הבעיה הזאת. מסכימים או לנסות להסכים שהחילזון הזה, ארגמון כהי קוצים, מיורקס טרנקיוס, זה המקור החילזון התלמודי. מצד שני, אם אני לוקח אותו וצובע איתו, אני מקבל את הצבע היפהפה הזה. איזה צבע זה? זה תחלת? זה תחלת? לא, למה? כי מה הצבע של התחלת? דומה לים, דומה לרקיע. אז אם אתה לוקח את שלושה המשפטים האלו, החילזון, הארגמון כהי קוצים זה המקור של התחלת. הארגמון כהי קוצים צובע סגול, תחלת הוא כחול שמיים, אחד מהם לא יכול להיות נכון. לכן הרבי מרדזין ידע את כל זה, ומה הוא טוען? שהמשפט הראשון איננו נכון, זה לא יכול להיות החילזון של התחלת, ולכן הוא חיפש משהו אחר. החוקרים, המדענים, ההיסטוריונים באותו תקופה, אומרים, המשפט השלישית זה לא נכון. צבע התחלת, כנראה היהודים, ההלכה טועה, והצבע של התחלת צריך להיות סגול, וזה באמת החילזון המקור. רב הרצוג לא היה מוכן לקבל את זה, גם התפארת ישראל, והם טוענים, לא, הצבע של התכלת חייב להיות כחול, יש לנו בעיה. רב הרצוג באמת באמת רצה שהחילזון הזה, זה יהיה החילזון, הוא הציע עוד כמה חילזונות, אבל זה לא הצליח בכל מקרה. וזה התעלומה, רק לפני 40 שנה גילינו את הסוד של מה שקורה, ואת הסוד הזה אני הולך לגלות לכם עכשיו. יש מישהו שיכול לעשות לי טובה? אני מבקש איזשהו טובה. רגע, קודם כל, אם אני היה מכניס פה את הצמר שלי, זה היה בעיה גדולה. למה? כי רמת החומציות שלי הוא גבוה מאוד. אז אני עכשיו מוריד את זה. חומצה גבוה, שזה בסיס. אם אני רוצה להוריד את זה, מה אני מכניס? חומצה.
חומצה, בסיס, מוריד אותו קצת, עושה עוד כמה פעולות, וזה מאוד חשוב. מה הפעולה? מישהו מריח את זה? נוי רוויום, יפה. ואם זה לא היה כך, לא היינו מגלים את סוד התכלת. מה שאני מציע ממישהו, אם הוא יכול, אתה יכול לקחת את זה, לשים את זה בשמש לשתי דקות, ו... נכון, לערבב את זה. אין לי שעון לשתי דקות. טוב. יפה. אני אנסה להעריך. אוקיי. וזה בעצם העניין. זה בעצם העניין. מה שאנחנו עכשיו נעשה, נשים את זה בשמש לדקה שתיים, יש שלושה מולקולות שהחילזון שלנו מוציא. אחד מהם זה מה שנקרא אינדיגו, אינדיגו זה גם בא מצמח, והוא כחול, זה אינדיגו, על כותנה. למה אי אפשר לצפור על כותנה עם תחלת? תקום, מה קורה? זה דורק. זה דורק, נכון? לכן צריכים, תחלת צריך להיות על צמת, תחלת אמראי. נכון? זאת הסיבה, באמת. אבל נכון, על צמר הוא לא דורך, עומדת ביופיה ולא תשתנה 2,000 שנה לפחות אנחנו בדקנו. ועכשיו, בכל מקרה, יש אפשרות לקבל אינדיגו גם מצמח וגם מהחילזון. מהצמח זה נקרא קלילן. אבל הבעיה עם החילזון שלנו, יש עוד שתי מולקולות שהוא מוציא, זה בעצם אינדיגו עם אטום של ברום מצד אחד, או המולקולה של אינדיגו עם אטום של ברום, שני אטומים משני הצדדים. את שני המולקולות האלו הם סגולים או אפילו סגול אדום. כשאתה לוקח את הרכב כולו ביחד, את השלושה דברים, אינדיגו, דייברומו אינדיגו ומונוברומו אינדיגו, אתה מקבל מה שיש לי פה. מה שהיינו רוצים לעשות זה קצת להנמיך את הכמות של הסגול, של המונוברומו ודיברומו אינדיגו, ולהעלות או לטהר יעני, ולשים יותר, לקבל יותר אינדיגו, אז באמת נקבל משהו שלפחות בעין נראה כמו קל האילן, שכך כמו הגמרא, כתוב, אני זה הקדוש ברוך הוא שמבחין בין מי שתורה קל האילן בציציותיו ואומר תחלתי, רק הקדוש ברוך הוא יכול לדעת, אבל זה לא באמת נכון, כי רק הקדוש ברוך הוא ומכשיר שנקרא HPLC. שניהם יכולים להבדיל. איך? אם אני עדיין רואה קצת מהמונוברומו ודייברומו אינדיגו, אני יודע שזה בא מחילזון ולא מצמח, ולכן אנחנו יכולים לדעת אם, אני אמרתי, יש לנו הריג מלפני 2,000 שנה, איך אני יודע אם זה בא מצמח הכחול או זה בא מחילזון, בגלל אם אני מוצא שם קצת ברומו וקצת דיברומו אינדיגו. עכשיו אנחנו למדנו פחות או יותר את איך שרב שמואל בר יהודה, היה עושה את הפעולות שלו. אפשר להבין כבר מה זה עניין של טעימה. אני צריך להמתין עד שהנוזל עובר את החיזור, את הרדוקציה, וגם אז, אם אנחנו אומרים שחשיפה לשמש זה דבר חשוב, הנה זה חוזר, יופי. עכשיו, אם אני אומר שחשיפה לשמש, מה עושה אגב החשיפה לשמש? בשלב זה ואך ורק בשלב זה, הוא ייתן לי, בעצם הקרינה של השמש שובר את הקשרים עם הברום, מה יש לי, מה נשאר? אינדיגו. לא כולו, אבל קצת, מספיק. עכשיו, יפה מאוד. אז עכשיו, אם אני עכשיו תובר את הצמר שלי פה, אמור לצאת מזה כחול, כי אנחנו חשפנו אותו לשמש. את זה, כדי שלא יהיה מרשני, אני רוצה להגיד שזה יהיה לשמו, אז עכשיו אני אומר, לשם בצפת ציצית, תובר, בודק שהכל עכשיו נקלע טוב טוב בתוך הצמר, אז עוד פעם,
למה אני צריך טעימה? כי תסתכל פה. איזה צבע עכשיו יש לי פה? איזה צבע? זה תחלת? זה לא תחלת, זה לגמרי לא תחלת, נכון? אז איך אני יודע אם כל התהליך הזה של שבועיים היה עובד בסדר או עובד בסדר, אני צריך לתרום את זה כל הזמן. אם זה בסוף, יכול להיות שזה שבועיים, יכול להיות שזה שלוש שבוע, אני לא יודע מה. אז לכן אני צריך לתבור את הצמר ולהוציא אותו מהתמיסה. מה קורה כשאני לוקח אותו ושם את זה באוויר? אמרנו, חיזור? חמצון. אז עכשיו אני מחמצן אותו בחזרה, ומה שיצא מפה בגלל החשיפה לשמש, זה יהיה, נכון? מה יש לי פה? עוד מעט אנחנו נראה את זה טוב. יפה. זה נקרא תכלת לכל הדעות. לא, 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 לא. עכשיו אני רוצה לעשות משהו שאסור לי לעשות. עכשיו אני תובר עוד פעם. כפי שהנכד שלי אומר, עוד פעם. מה זה? צמר. אבל מה זה כשאני תובר באותו תמיסה פעמיים? מה זה? מרשני. עכשיו אני מכניס את זה, לפי מה שרבי חנינה בן גמריאל טוען, מרשני שבא, הטעימה, או אם אני הייתי עושה טעימה, אז זה היה יוצא, ואז אני פסלתי את היורה. לפי רבי יוחנן בן דווי, הכל טוב, הכל בסדר. אבל למה פסלתי? מה? למה פסלתי? שאלה טובה. זה בדיוק העניין שאנחנו עכשיו צריכים לגלות. אבל בוא נגיד שלפחות לפי רבי חנינה בן גמריאל, לפי ההבנה הפשוטה של הגמרא, אני פסלתי פה את מה שיש בפנים. למה פסלתי? האם פסלתי בגלל פגם פיזית? בוא נראה. לא יודע. זה מה שיצא לי הפעם הראשונה. אז בוא נמתין כמה שניות. ונראה מה יצא הפעם השנייה של התבירה שלי. אם עכשיו אני לוקח את החלט שיוצא, אני שם אותה בשמש, תחזור להיות לבנה? לא, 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 לא. זהו לנצח. זהו לנצח. עכשיו מה אני עושה? אני עכשיו לוקח את זה, טובה, עושה עכשיו מזה חוטים דקים, לוקח ארבע חוטים, שוזר אותם ביחד, ועוד ארבע חוטים שוזר אותם ביחד, ומקבר את הציצית שלנו, שזה כפול שמונה, אחרי השזירה. כל הפעולות, צביעה, תביעה, שזירה, וגם כמובן קשירה, צריכים להיות עם כוונה לשם מצוות ציצית, לשם מצוות חרת, אנחנו אומרים גם וגם. אוקיי, יפה. עכשיו אני מוציא את המר השני שבא. מה אני אמור לראות? האם זה תחלת או לא תחלת? בוא נראה, לא יודע. האמת היא שעוד פעם, אני לא עושה את זה בדרך כלל. אז אני הייתי בהייטק הרבה שנים. אתה יודע מה החוק הראשון של הייטק? אסור לעשות live demonstration. כי אתה אף פעם לא יודע איך זה יצא, אבל הנה, במקרה זה יוצא. אוקיי, בסדר. לפי רבי חנינה בן גמריאל זה בטח פסול. לפי רבי יוחנן בן דווי, יכול להיות שזה קשה. אוקיי. זה היה יותר זמן בשני. בחוץ, כאילו בחמצן. אוקיי, בוא נראה, בוא נראה. מה הראשון, מה השני. יאללה, לעניינים. למה יש פסול של מה השני? מישהו יכול לקרוא את הרמב״ם? מה כותב הרמב״ם? כיצד צובעים תכלת של ציצית? לוקחים את הצמר ושורים אותו בסיד, ואחר כך מחפשים אותו עד שיהיה נקי, מרתיחים אותו באהלה, וחיוצים בו כדרך שהצבעים עושים. אוקיי, זה כדרך שהצבעים עושים. אז הרמב״ם יודע הרבה על צביעה, והוא בעצם נותן לנו את קצת יותר אינפורמציה מרב שמואל בר רב יהודה. אוקיי, בסדר, עוד. ואחר כך מביאים דם חילזון, והוא דג שדומה לעינו לעין התכלת, ודמו שחור כמיון. אוקיי, את אלו הדברים אנחנו לא בדיוק ניכנס לזה, אבל בוא נגיד שהוא אומר, מביאים דם חילזון, כמו שהגמרא אומר. ים המלח.
מה זאת אומרת בים המלח? הוא מצוי מה הרמב״ם אומר, בים המלח? בים התיכון, נכון, במים מלוחים, לא בכנרת, הוא דוגמה, נכון. ונותנים את הדם ליורה, ונותנים עם הסממנים, כמו הקמוניה וכיוצא בהם, כדי שהצבעים עושים, ומרתיחים אותו, ונותנים בו הצמר עד שיעשה כאין רכים. וזוהי התכלת של ציצית. אגב, מה מה הצבע של התכלת לפי הרמב״ם? כאין הרקיע. מה זה? אני סתם שואל שאלה בלי חוכמה. אתה מקבל שזה הצבע של הרקיע? מקבל? אוקיי, בסדר. אוקיי. לא, אני סתם, אנשים מנסים ככה להגיד, אין הרקיע זה. אין הרקיע זה, אין הרקיע. יאללה, עוד. צריכה צביעה לשמה, אם צבעה שלא לשמה פסולה. והיורה שיש בה הצבע, אם צבע במעט צמר לבוקו, אם יפה עם לב, נפסלה היורה כולה. אלא כיצד יעשה, לוקח הצבע מן היורה בכלי קטן, ומניח בו צמר שבודק בו, ושורף את שבדק, שהרי נצבע לבדיקה. זה הסיבה. שופך הצבע שבכלי שבדק בו, שהרי טעמו ופסלו, וצובע התחלת משאר הצבע שלא נפגע. די קל להבין את שיטת הרמב״ם, למה יש את הפסול הזה, או למה אנחנו צריכים לעשות את כל העניין הזה של הוצאת התמיסה. מה הפסול של מרשני? עצם העובדה שטעמתי. ומה הפסול? מה הפסול בטעימה? זה לא לשמוע. לא, אבל זה דין בצמר. זה דין... את הצמר שרפתי. יפה, אבל אם היית עושה אותו דבר בתוך היורה, לא עוד פעם, פעם ראשונה, לא הוצאתי שום דבר. יש לי יורה ענק שאני שבועיים אני הכנתי אותו, 1,700 חרזונות שאני שמתי בפנים, ואני לוקח כדי לבדוק איזשהו פיסת צמר קטן, טן, טן, אני לוקח את זה, שם את זה בפנים, מוציא אותו, מה אני צריך לעשות עם כל היורה? למה? כי את זה, למה צבעתי אותו? לא לשם מצווה, אני לא עושה מזה ציצית ותחלת. למה אני צובע, למה אני שם את זה שם בפנים? לבדוק, לבדוק זה לא לשמוע. אז פסלתי את כל היור. די קל, די בסדר, נכון? אבל כל התהליך הוא לשם מצווה ציצית. יפה. כמו שעכשיו היה מיותר שהיית אומר שזה לשם מצווה ציצית. יפה מאוד, זו שאלה מצוינת, בעצם, נכון, עכשיו בוא נגיד שאני עכשיו הולך לקנות את האקונומיקה או מה שאני נכנס, זה צריך לשמוע? לא, זה חלק מהתהליך, נכון? או אם, יותר טוב, בוא נגיד, נכון, אז אתה צודק, יש בעיה לפי כל העניין הזה של האם, אם אני אומר שהפסול זה בלשמה, אבל אם כל מה שאני עושה, זה לשם התהליך, אז יכול להיות שאין בזה בעיה. יכול להיות אגב שזאת הסיבה שיוחנן בן דבאי אומר מה פתאום, מה רשני, זה אין עניין, בדרך כלל אתה עושה את הכל לשמוע, אפילו לשיטתך שהבעיה היא לשמוע, יכול להיות שאני אגיד שכל העניין הזה זה גם לשמוע, גם כשאני מכניס את היור, גם כשאני לוקח את הנכון, ואני מערבב אותו, כל מיני דברים שאני עושה, חלק מהתהליך, אז גם הטעימה זה חלק מהתהליך, יכול להיות. אבל בוא נגיד שהבעיה היא בלשמו, מי עוד אומר את זה, אבל עוד יותר בפירוש, וההשלכה של הדבר הזה, תוספות. רגע אחד, בוא נראה, מה תוספות אומר? משום שנאמר כל תכלת, פרש בקונטרס, מי קורא? יאללה, מי קורא? פרש בקונטרס. שלא יהיה דבר אחר צבוע מתחילה, אפילו צמר, והוא שקרוי מראה שני שבא. משמע דאם צבע בשני פעמים, זה אחר זה פסול אפילו לשמוע. אלא משמע דלא פסלינה אלא טעימה, שום דבר שלא לשמע. תוספות שואל על רשי, שעוד מעט אנחנו נגיע לרשי, אבל רשי טוען שפעמיים אם אתה טובל, יש לך בעיה. אוקיי. אבל אני רוצה באמת לשמוע את מה שתוספות אומר בעצמו, לא רשי, עוד מעט אנחנו נגיד לרשי. עוד. ממש מה, זה לא מייטה איתנאי, אלא מטעמה פסלה. אבל לכולם מהטעימה כדי לעז. אם כן, לא עד שכחד איתנו מיטה דה קונטרס. אוקיי. צריך לומר, אלא מה? לכך צריך לומר, אפילו 100 פעמים לשמוע,
משהו מדי קשה, תקליט חלק כאן. אוקיי, אבל כשאתה טעם, פעם אחת טעימה, הרי יש צבע שאינו ראוי להתחיל, ולכך קרוי מראה שלי. יפה. אז עכשיו תוספות בעצם לוקח את מה שהרמב״ם אומר, עכשיו אני, נכון, כמובן, אני לא יודע, מתקשרים אחד לשני, אבל בעצם הרמב״ם אמר שכל הבעיה היא, הבעיה של לשמוע. ואם אני שמתי את, את הצמא הראשון שלי, לשמוע, הכל טוב. אם אני שמתי עכשיו את השני לשמוע, מה אומר תוספות? מסדר גמור, כי אין פסול של לשמוע. טעמתי ראשון, לא טעמתי. צבעתי תחילס לשמוע, צבעתי עוד תחילס לשמוע, הכל טוב. לפי תוספות, וגם לדעתי לפי הרמב״ם, כל הזמן שאתה צובע פעם, פעמיים, שלוש, ארבע, הכל טוב, כל זמן שאתה עושה את זה, לשם מצוות ציצית, לשם מצוות חלת. יפה. אבל מה אומר רשי? רשי אומר, משום שנאמר כליל תחלת, כל תחלת בעינן, כליל, כל תחלת בעינן, שיהי כל עיקר מראה החילזון בצמר, שלא יהיה דבר אחר צבוע בה מתחילתה. מישהו יכול להסביר לי מה הכוונה כל עיקר מראה החילזון? אז אתה מדבר על דעיכה בצבע? מה זאת אומרת כל עיקר מראה החילזון? אני לא יודע, חייב להגיד, אני לא מבין את המילים האלה. אבל בואו ננסה לחשוב, מה יכול להיות הכל עיקר של החילזון, הכוח של החילזון? אז דבר אחד יכול להיות בשקט, שזה מה? המראה, נכון? אם זה היה נכון, אז היה הכל מצוין. זאת אומרת, אם אני אומר שפעם הראשונה שאני טובל, יוצא לי משהו יפה, ופעם שנייה זה לגמרי לא יפה, אז אני מבין את רשי בשקט, בקלות. אבל זה בעיה. מה אני אעשה? מישהו יותר טוב? אולי זאת הגדרה הלכתית. אוקיי. כל כוחו של, של החילזון. הגדרה, בוא נגיד, כוח של חילזון. אוקיי, אני לא יודע מה זה. אבל בוא נגיד שיש לי יחידות של כוח של חילזון. בפיזיקה אתה יודע יש יחידות. וכל היחידות לוקחים את השם של הממציא ונותנים את הכבוד לקרוא את היחידות. יש אום, וולטס, אמפר, גאוס, נכון? כל מיני דברים, וזה על שם האנשים שהתעסקו בזה. אז בוא נגיד שאנחנו ניתן יחידות של כוח החילזון, נקרא לזה הרצוגים. הרצוג. אז יש לך, בוא נגיד, 100 הרצוגים של כוח חילזון בתוך התמיסה שלך. יפה. ואם טעמת, אז עכשיו מה? 99. יש לך 99. אז זה לא כל כוחו. צריך 100 הרצוגים של כוח. זה כמו כלי שני וכלי שלישי. לא, זה באמת אמור להיות משהו פיזית. אוקיי, אבל בסדר. לא בטוח שזה זה, אבל אם אתה אוהב את זה, אז בסדר. שואל הרשב"א, משהו יפה מאוד, לדעתי, על מה שאני עכשיו אמרתי. אני מסתכל על הרשב"א בתאימה. למטה בתאימה, יש לך מישהו? זהו, מישהו רוצה לקרוא? טעימה פסולה משום שנאמר כליל. פרש קונטרוס, כמובן רשי, דבעינן שיהיה עיקר מראה החילזון בצמר שלא יהיה דבר אחר צובע מתחילה. רשי. וקשיא. זה ממש, לפעמים אתה אוהב את השאלה. דאם כן, כי שקרינן מיני פורטה בבעתה, כמו כן אוהבי כליל.
דבר, אבי קורי כמר אחי רוזון, היה לך 100 הרצוגים של... של חירוזון, של כוח חירוזון. עכשיו שמת קצת בקורס חד פעמי, כמה עכשיו יש בתמיסה? 99. אז מה ההבדל? מה עשית? גם פה הוצאת קצת מההרצוגים שלך. לא, אבל זה לא נכון. לא, אבל לא פגמת בתמיסה. למה? למה? כי לקחתי, יש 100 גם בכף הקטנה שלקחתי. להשתמש עוד פעם באותו נוזל, זה מוריד. זה בדיוק התשובה של הרשב"א. הרשב"א אומר, לא, היחידות של כוח חירוזון זה לא הרצוגים, זה הרצוגים ליחידת מים, נכון? H divided by L, liters. אז אם, או סיסי, תלוי אם אתה עושה הרצוגים בליטרס או בסיסי. אז לכן, כשאתה לקחת, יש לך, בוא נגיד, יש לי תמיסה של... 2 ליטר, נכון? ואני שמתי, אנחנו 1,700 חירזונות, אז יש לי 1,700 הרצוגים פר ליטר, נכון? שמתי ליטר של מים. לקחתי בביצה, מה יש לי בביצה? 1,700 לליטר, אבל יש לי רק סיסי, יפה. ומה יש לי עדיין בתוך התמיסה? 1,600 לליטר מינוס סיסי, אבל זה עדיין 1,700 לליטר, אז אני בסדר. אז טוען הרשב"א, היחידות שבו רש"י מודד כוח החירזון זה הרצוגים לליטר. יפה. זה נכון ריאלית? כן. קודם כל ריאלית זה כן נכון. אבל עדיין יש לי בעיה עם רש"י, אני חייב להגיד. סליחה שאני אומר את זה, כי רש"י זה רש"י ואני אני. אני לא מבין את היחידות האלו כפיזיקאי. בוא נגיד שאני לקחתי 1,700 חירזונות והוספתי אותם לליטר של מים. ואני עושה את הצביעה הראשונה שלי. הכל טוב? בסדר גמור. בוא נגיד שאני לקחתי 3,000 ליטר של מים ושמתי חירזון אחד. ואני עכשיו עושה את התימה הראשונה, את הצביעה הראשונה. זה בסדר או לא בסדר? לפי רש"י גם בסדר. לפי רש"י זה בסדר גמור. נכון, וגם איך אני יודע כמה הרצוגים יש לי בכל חירזון, שכל חירזון אמרתי בקיץ ובחורף לגמרי אחר, אם אני לוקח את זה מקרואטיה או אם אני לוקח את זה מיוון זה משהו לגמרי אחר, ואלבניה הכי טוב, ומה? אז לכן זה לא יכול להיות מדויק, מדויק מתמטית פה, שאנחנו מדברים על, אני לא מבין את רש"י, לכן מגיע רב גרשן הנך מרדזין והוא גם מתפלא על כל עניין של רש"י, אני לא רוצה להיכנס עד הסוף, אבל הוא אומר שחייב להיות משהו יותר מובן מרש"י, יותר מהשיטה שלו, ומה זה יכול להיות? דבר שאני יכול לדעת, משהו שאני יכול למדוד. אומר הרדזינר, כשאני מכניס את הראשון שלי, יוצא לי מה שיצא לי. כשאני מכניס את השני, יהיה פגם במראה התחלת. ההבדל בין הראשון להשני, לפי רש"י, זה עניין של יותר חלש. הפעם הראשונה אני מקבל את כל כוחו של החירזון. כמה כוח יש בחירזון, אני לא יודע ולא אכפת לי, אבל קיבלתי את הכל. והפעם השנייה זה יהיה יותר חלש במראה שבעין. זה רגיש שזה גם בעין. ולכן אומר רדזינר, תסתכל למטה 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 בדף הראשון, מיהו? הרי גם בצבע חמה נראה בחוש שאינו מושך וקורא את הצבע בפעם הראשונה, ואפילו בפעם שנייה ושלישית, צובעת ממראה יפה וחזקה כבפעם הראשונה. אז ולכן אומר הרדזינר, אפילו לרש"י, כשהוא אומר שכל כוחו של החירזון, הוא לא אומר כמו שתוספות הבין את זה, וכמו שכל מי שקרא את רש"י במשך 1,000 שנים בין רש"י לרדזינר, כל מי שקרא את רש"י קרא את זה כמו תוספות, פעם שנייה פסול. רדזינר אומר, זה לא מה שרש"י אומר.
רשי אומר, אתה יכול לצבוע ולצבוע ולצבוע עד שאתה מתחיל לראות שזה דורך וזה שזה חולש, חלש. וזה נקרא מר השני. רגע אחד, שאלות אני בסוף כי אמן רואו. בסדר. לכן, ברזין היום כשצובעים תחלת, הם צובעים ושוב צובעים, ושוב צובעים ושוב צובעים באותו יורה, והם טוענים, כפי שרבי רזין אומר, שזה אפילו לרבי חנינא בן גמליאל. ואפילו, לא רק שזה לשמוע, כמובן, הם כולם אומרים כל פעם לשמוע, אז בסדר, כמובן, אפילו לרבי חנינא בן גמליאל, קודם כל, לפי רבי יוחנן בן דהוואי, הכל טוב. כמה פעמים שאתה רוצה. לפי רבי חנינא בן גמליאל, לפי שיטת התוספות והרמב״ם, הכל טוב, כי אומרים לשמוע כל הזמן. לפי הרזין של רשי, הם טובלים וטובלים וטובלים עד שרואים שהוא חלש. אז גם זה טוב. ככה טוען הרבי מרזין, וככה עד היום הם עושים את הצביעה שלהם. ואנחנו בפתיר תחלת לא עושים ככה. חוששים לרשי לפי איך שהתוספות הבין את זה. על אף שמבינים את רשי? אולי כן. ואני, וזה, אני אומר את זה בצנעה ובצניעות. פה אני רוצה להגיד איזשהו משהו שאני חשבתי על השיטה של רשי. כליל תחלת. כליל תחלת. אנחנו בפתיר תחלת צובעים פעם אחת ומוצאים את זה, זורקים את כל התמיסה, הרב שכפי שאתם רואים, היינו יכולים בשקט לקבל פי שניים מהתפוקה של החרזונות, שהם מאוד מאוד עיקרים. אבל אנחנו חוששים לשיטת רשי, איך שהבין את זה כולם חוץ מהרזין. אסור לטבול פעמיים. לא יודע למה. אבל על סמך מה שרב אליהו טבגר, שהוא המייסד של העמותה שלנו, ובעצם הוא זה שמצא את התחלת מחדש, ולפי עוד דבר שאני אגיד, זאת הסיבה שאנחנו עושים את החומרה הזאת. מה עוד יכול להיות המשמעות של המילה כליל? שלם, כולו, יפה. אבל מה עוד? כליל תפארת בראשו נתת. מה הכליל פה? לא. כתר. מי אמר את זה? יפה. כתר. אם המשמעות של כליל תחלת זה כתר, אז מה זאת אומרת שאני צריך את הצביעה הראשונה? למה? מה זה תחלת? למה יש לנו תחלת בכלל? תחלת זה בגדי מלכות, ומרדכי יוצא מלפני המלך בלבוש מלכות. תחלת זה הבגדים של לובש הכהן הגדול, זה הבגדי מלוכה, זה בגדי כהונה. לכבוד ולתפארת. ככה אנחנו מדברים על התחלת שבבגדים של הכהן הגדול. ואני רוצה לטעון שהמלך לא מקבל leftovers. איך אני יודע את זה? איפה עוד יש כזה דבר שהדבר החשוב, הקדוש, זה רק הראשון? ביקורים, לדוגמה. שמן. נכון. יש מושג שדברים שבקדושה, אתה מקבל את הראשון. וגם, בוא נגיד שיש לי תפוח או טעינה, ביקורים. יש לי טעינה מאפן, שהוא הראשון. וטעינה יפה, נכון? כמו, נכון, השיבולות של פארו. וזה ממש ממש יפה וטוב ושמן, אבל הוא שני. מי אני נותן לביקורים? הראשון, יש עניין של למלוכה, לקדושה. אתה מקבל אך ורק את הראשון. איך אני יודע? פעמיים כתוב כליל תחלת בתורה. איפה הפעם הראשונה? במאיר. מה הפסוק? יש לי מישהו פה תנך? זה יהיה חשוב. אתה בעל קורא? יופי. עוד מעט אני אצטרך אותך.
קודם כל, המאיר, הבגד של המאיר, איפה זה בפרשת? תצווה. ועשית את המאיר, קריא את חלת, יפה. מה הפעם השנייה שכתוב המילים קריא את חלת בתורה? בכיסויים. יפה, באיזה כיסוי של מה? של אהרון. כל הכיסויים, כשאני זז, כשאני רבי, כשאני הייתי אורז את המשכן, ומביא אותו עכשיו, נכון? צריכים לעבור בית, לעבור דירה, אז מה אני עושה? אני עושה מכסה על כל אחד מהכלים שבמשכן, מכסה יפה, תחילת הגמן, ואז אני שם למעלה מה? כיסוי אור תחש. אור תחש is waterproof, נכון? זה כמו פלסטיק, ניילון. אז עכשיו זה עושה סכר, נכון? למה? אתה שם את הבגד היפה והמכובד ליד הכלי, ועליו אתה שם ניילון, כדי שלא יתרחך, לא יהיה מים, לא יהיה אבק, נכון? הכל טוב. אבל מה קורה בכיסוי של הארון? ההפך. קודם כל אתה שם את האור תחש, ולמעלה אתה שם את הבגד קלילטרט. וכך כתוב במדבר רבה, ועוד בארון נאמר בו קליל תחלת. מה שלא נאמר בכולם, בכל הכלים האחרים, קריל תחלת. אפילו כשאתה לוקח, לדוגמה, על כמה מהכלים, אתה גם שם קריל תחלת, אבל לא כתוב שם קריל תחלת, ולא כתוב שם, כמובן שזה צריך להיות הכי גבוה. למה? שהוא חשוב מכל כלי המשכן, רבי שמעון אומר, שלושה כתרים הם, כתר תורה, כתר כהונה, וכתר מלכות, וכתר שם טוב עולה על גביהן, מעשה אהרון כנגד בעלי תורה, אבל מה אתה רואה פה? הרי איזה מילה פה משחק רבי שמעון? הכתר. אז אתה רואה כבר פה שרבי שמעון שומע את העניין של כתר כשמדברים על קריאות אחרת. וגם בתרגום יונתן, בשמות, אי הוא ניתן קריאו דרו בריש פרוקין והוא מעבירה. גם פה אתה רואה שקריאו במשמעות של כתר. אז אם המשמעות של הכתר, של קריל זה כתר, אז לדעתנו לפחות, פה אתה צריך עניין של מרוחה, עניין של כבוד, עניין של ראשון, ולא חשוב אם זה יותר יפה, פחות יפה, זה לא עניין מה שרשי אומר, כל כוחו של החילזון. כן. לא, אבל אם אני, לפי מה שאני מבין, אתה מוציא קצת לקליפה, כן. וכדי לא לפסול את הכל. כן. אם כל פעם נשפוך קצת, אז כל פעם יהיה לי את הראשון הזה, אבל אה. הראשון, טוב, אתה עושה כזה, נכון, תראה, אתה צריך לבוא למפעל שלנו, נראה איך אנחנו יכולים. טוב, נכון, אתה צודק. אז יכול להיות שיש איזשהו, נכון, איזשהו workaround כזה, שאפשר גם... אבל הרבה, האמת היא שגם ככה אני יכול לעשות זה, יש לי 2,000 חילזונות, אני יכול לשים 1,000 בכלי אחד, 1,000 בכלי שני, וגם זה ככה, כי עוד פעם, יכול להיות, זה יהיה באמת הפעם הראשונה שזה צבע. כן, אבל בוא נגיד ככה, זה תמיד, לא, טוב, יכול להיות, אני לא יודע, זה פטנט, בוא נגיד ככה, זה פטנט. אני לא יודע מה להגיד על זה, אבל בכל מקרה בעיקרון אנחנו יכולים להבין. אני רוצה להגיד לכם פעם ראשונה שאני אומר את זה בעצם לאף אחד, אני טוען שאפשר לראות את ההבדל. כן, אני חושב, אני טוען, אולי, אתם תגידו לי, שאני רואה את זה כבר בחומש. את ההבדל בין המובן קריל, שזה כולו, לבין המובן שזה משהו אחר. בעל קורא שלנו. קודם כל תקרא את טעמי המקרא בקול של הפסוק של המאיר. תצווה. ועשית מאיר קריאות חלת. ותמצא עכשיו אתה את במדבר. בסוף פרשת במדבר, הארון. מה זה הטרופ?
מתח. דרמה. או מי שמוצא קודם. פרשת תצווה. זה יקבל ערכה של... אתה יודע, רב הרצוג היה נותן שיעור בימי שישי. ולה בגדים? רגע אחד. רב הרצוג היה נותן שיעור בימי שישי בירושלמי, ושם היו שם אברכים. שלום זלמן אוירבך, עובדיה יוסף, כל מיני אברכים שהיו שם. זה היה, הוא אמר את זה בעצמו, זה היה השבוע, העיקר של השבוע זה היה השיעור שהוא היה נותן בירושלמי. אני פגשתי מישהו שפעם, שהיה בשיעור הזה, הוא אמר לי שפעם רב הרצוג, היה איזשהו תוספות, אני לא יכול להגיד איפה, שרצה להוכיח משהו, אז הוא ביקש ממישהו להביא את המסכתה, הוא פותח את זה וקורא את הדף בגמרא, ואז את התוספות. בסדר. אחר כך, הבחור הזה שאני הכרתי, והוא אמר לי את זה, אני ראיתי את זה בעיניים שלי, הוא הלך אחר כך להחזיר את הגמרא, וראה שזה לגמרי גמרא אחרת לגמרי. אבל הרב הרצוג לא רצה, קודם כל, לבייש את מי שעשה את זה, אז זה דבר ראשון. אבל את הדבר השני, הוא קורא את כל הדף גמרא והתוספות, בזיכרון, אז לפחות פרשת תצווה, לפחות. אז מה הפסוק של, ועשית את המיל קריאות אחרת? תקרא את זה בקול. ועשית, תקרא, ועשית מיל. לא, אני עדיין לא מצאתי. מי? יאללה. בפרק כ"ח למדל. יפה. ועשית את מי לאפות כדי תחלת? לא, בכל, בטעם. ספרדים, אשכנזים, משהו. ועשית את מי לאפות כדי תחלת, והיה על ראשו, בתוכו שפה. אוקיי, בסדר, זה מספיק. עוד פעם את הפסוק הראשון. ועשית את מי לאפות כדי תחלת? לא הבנתי, נו. קראת המילה כלית בטעמים. יפה, ומה יש במדבר? כן, מאוד חשוב. מה ההבדל? מה זה בגד כליל? אם זה צריך להיות כליל תכלת, כולו תכלת, אין דרך לעשות את הטעמים כמו שעשית. פה במאיר, המשמעות של המילה זה כליל כולו תכלת. מה המשמעות שם? בגד כליל. מה זה בגד כליל? הבגד מלמעלה, הכתר. בסדר? מקבלים? אני חושב שזה יפה, לא? אוקיי. אפשר לשאול שאלה? כן. ההוכחה של יוחנן בן דאווה, כן. שני תולעת, זה לגמרי כאילו... אני חושב, אני לא יודע מה לעשות עם זה. כי מה זאת אומרת מר שני כשר? למה? מפני שכתוב שם שני תולעת. זה בכלל מצורן, נכון? כי הוא לוקח, זה פן, איך אומרים? משחק מילים. משחק מילים. כתוב שני תולעת, אפשר לקרוא את זה שני, אז גם אמר שני... אולי אני אגיד לך איזשהו משהו, אבל אני לא בטוח בזה. לא, כי יש לימודים. עם ישראל נקרא... לא. עם ישראל נקרא לפעמים תולעת ישראל. תולעת יעקב. למה? מה תולעת? לפעמים תולעת, לפעמים עם כרבי ישכון. מה ההבדל? הסתר פונים, עכשיו, עם הבעיות שלנו... אני לא בטוח שאנחנו יכולים לקרוא לעצמנו, אולי פה ושם לפחות יש לנו איזשהו, אנחנו לפעמים תולעת יעקב. אני חושב שאומר רב יוחנן בן דאווי ורבי חנינא בן גמליאל, איפה, מתי הם חיים? חנינא בן גמליאל. זה אחרי תקופת בר כוכבא או באמצע תקופת בר כוכבא? בכל מקרה זה לא, זמן טוב. נכון? אז אומר רב יוחנן בן דאווי, אתה רוצה להגיד, כליל תכלת, כתר, בגדי מלכות, בגדי מלוכה,
איפה המלוכה שלנו? איפה הכהונה שלנו? אנחנו אחרי החורבן, גם אחרי בר כוכבא, אנחנו עכשיו במצב של תולעת יעקב. בתולעת יעקב מספיק לך מרשני. אם כל הסיבה זה בגלל המלוכה והכהונה, ממילא אין לנו את זה עכשיו. התחילת שלנו היום, זה לא התחילת של פעם, לפחות לא במובן הזה שאנחנו רואים מר הכהן, נכון? אנחנו לא רואים את הכהן גדול. אז לכן התחילת שלנו עושה לנו קצת צער גם כשאנחנו מסתכלים עליו. אני רוצה עכשיו לסיים עם כמה עובדות, ולפי העובדות האלו ומה שאנחנו רבנו עד כה, אני רוצה לשאול לגבי השאלות שעלו עכשיו בתחומים. יש פרופסור בשם צפי קורן, שהוא פרופסור מאוד מאוד נערץ, אני ממש מעריץ אותו, אפילו הייתי קורא לו חבר, והוא טוען שלא יכול להיות שהתחלת הוא בצבע של השמיים. אבל אני הראיתי לך שזה כן. אז מה? אז טוען צפי קורן, ואתם יכולים להסתכל אתם יכולים להסתכל בתחומים, לראות את זה בעצמכם. הוא טוען שכל מה שאני עשיתי עכשיו זה קצת אחיזת עיניים. למה? כי השתמשתי בסודיום דיטיונית, ואם הייתי משתמש כל כולו בצביעה טבעית, לא הייתי יכול להגיע למצב הזה. החיזור של צביעה טבעית לא יכול להיות מספיק מושלם כדי שהשמש יהפוך אותו כל כולו לצבע של השמיים. לכן הוא טוען שהצבע של התחילת אולי לא עד כדי כך סגול, אבל קצת סגול. הוא טוען שזה תחילת הצבע של השמיים באמצע הלילה. לא משקיע רעת ערב, אלא קצת יותר. הוא קורא לזה midnight blue. הוא טוען לא היה יכול, אי אפשר לקבל בעת העתיקה צבע כזה. ומה עם הסממנים? ודאי שהם גם עשו תהליך כימי. הם עשו תהליך כימי, אבל זה לא, הוא טוען שבכל מקרה זה לא היה יכול להגיע עד לרמה כזאת. לא, חס ושלום. תת מין אחר. גם זה הוא טוען, אבל גם שם זה אך ורק יכול להגיע. נכון. אם זה לוקח צמצום חיזור, כל המשחק הזה מוסיף את כל התבלינים האלה, כן. לחומר אחר, זה המגיע. לא, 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 לא. כל העניין של הרב הרצוג, שהוא טען נגד הרדזינר, זה היה שבסופו של דבר, הוא מקבל את הצבע שלו מהחומרים שאתה מוסיף. החומרים האלו, איך אני יודע, איך אני יודע בוודאות שזה ככה, וכך אנחנו כותב, אני סליחה שאני ככה, כל כך אומר שהמאמר של זיווטובסקי, זה גם שלי, אבל זה אכן, פרופסור זיווטובסקי כותב שם, יש שמונה דרכים שאנחנו יודעים לקבל צבע כחול מהחלזונות שלנו. אחד מהם, הכי יעיל, זה עם הסודיום דיטיונית והשמש. אבל כנראה היו אפשרויות לעשות את זה גם בצורה טבעית וגם בכל מיני דרכים אחרים וחומרים אחרים. וכמובן, אם יש לך כל מיני דרכים בחומרים אחרים, חוץ מחומר אחד, שזה החילזון, אז אתה יודע שכל הצבע בא מהחילזון, ואנחנו יודעים את זה ודאות בכימית, שהצבע בא מהחילזון. תעשה את זה במשהו אחר, לא תקבל אותו צבע. ומה עם הבגדים שמצאו, באיזה גוון הם? יש שניים. אחד זה midnight blue, שזה מצוין בשבילו. אחד זה צבע כחול שמיים, שזה אותו טוען, לא יכול להיות שזה תחילת. עכשיו אני רוצה לחלוק איתכם עובדה, אני רק מדבר על עובדות, השערות אני אומר לך לפני השערות, אבל עובדה. כשאתה לוקח חילזון בלי לחשוף אותו לשמש, ואתה תובר פעם ראשונה, כפי שאני אמרתי, מה תקבלו? סגור, כפי שכולנו יודעים. עובדה, כשאתה צובע פעם שנייה, וזה פעם שנייה באותו תמיסה, אתה מקבל פחות סגול, יותר כחול. ופעם שלישית, גלידה.
עוד יותר, נכון? אלו עובדות. גם צבי קורן טוען, גם פרופסור קורן טוען, שזה עובדה, וזה נכונה. אבל למה זה לא היה יכול להיות חיילת לפי פרופסור קורן? כי זה מה שאיני. אז עכשיו תחזיקו ראש טוב טוב. האם אתם חושבים לפי מה שאנחנו רבנו עכשיו, בכל הסוגיה של מה שאיני, שזה סביר שההבדל בין התפילה הראשונה לתפילה השנייה זה הבדל מהותי בצבע? זה לא יכול להיות. זה פשוט לא יכול להיות. המחלוקת בין רבי חנינא בן גמליאל ורבי יוחנן בן דהוואי, זה האם סגול יהיה כשר או כחול יהיה כשר? האם המחלוקת של מה, ומה נעשה עכשיו עם תוספות והרמב״ם? שאפילו 100 פעמים, אפילו 100 פעמים אתה תקבל 99 פעם כחול. יכול להיות שאיך דרך להבין לגמרי, הסוגיה לא מתחיל להרים את עצמו בכלל, אם אתה יודע הבדל פיזיקאית, הבדל בעין, בין התפילה הראשונה לשנייה. חייב, וגם מה עושה עם הצביעה, עם התפילה, עם הטעימה, הטעימה, איזה צבע זה יהיה? סגול, נכון? אבל אתה, כל העניין הזה, זה מתחיל להיות מסובך ולא בסדר. ולכן, לפי העובדה, כשפרופסור קורן טוען שהעניין של מרשני פוסר את הדבר הזה שאנחנו יודעים בוודאות שזה קורה וקרה, וגם הם היו יודעים את זה, אני אגיד לך עוד דבר. המיקרוביולוג, שצבי קורן טוען שעל זה הוא מסתמך, טוען שלא ככה היו עושים את הצביעה. אתה מכין את התמיסה של היורה, וזה לוקח לך שבועיים, ו-1,700 חרזונות, או יותר נכון שזה 17,000, או אפילו יותר. המון, המון המון חרזונות, אתה אוסף אותם על ימים, חודשים אפילו, שם את זה באיזשהו מתקן, נכון, בתוך הים, עד שיש לך מספיק, אחרי חודש, חודשיים, של לאסוף את החרזונות, אתה מכין את התמיסה שלך, לוקח לך שבועיים, שלוש, להכין את התמיסה, תובר פעם אחת, וזורק אותו. לא כך. המיקרוביולוג אומר, וגם, אגב, אנשים שעושים את המחקר הארכיאולוגי בשקמונה, שמצאו את היורות האלו, הגדולות האלו, עם כתמים של הצבע של החרזונות, מלפני 3,000 שנה. 1,000 לפני הספירה, באיזה תקופה אנחנו מדברים? דוד המלך, יש שרידים של התעשייה של הצביעה של התכלת, עם צבע כחול, אגב, על החרסינות האלה, החרס האלה. בשקמונה. גם הם טוענים, גורן שרווי, שככה היו עושים את הצביעה. אתה מכין את כל התמיסה, אתה צובע, מוציא, אתה צובע מישהו אחר, עוד צבע של הצמר, מוציא, עוד, עוד, עוד ועוד, עד שיהיה לך כמעט וכלום, ואז מה אתה עושה? אתה זורק לשם עוד חרזונות. אתה כבר הגעת למצב של החיזור, חבל. אז אתה מוסיף עוד חרזונות, ואתה מוסיף עוד, וכך אתה היית עושה את הצביעה. היורה יכול להיות שבוע, חודש, אולי, אולי אפילו שנים שהיית מתעסק באותו יורה. מה זה עושה לכל הסוגיה שלנו של מה ראשיני? מה אתם חושבים על זה? החומרה של רבי חנינא בן גמליאל זה חומרה עצומה. לפי רבי יוחנן בן דהוואי, זה בסדר, ככה אנחנו עושים, מה השני, מה זאת אומרת מה השני שבא? ככה הצבאים עושים, ככה הרומאים עושים, מה? תלך להחזיב, נכון? ותסתכל על הרומאים, תראה מה הם עושים, פעם אחר פעם אחר פעם הם צובעים. אומר חנינא בן גמליאל, יופי, זה הרומאים, מה אתה רואה ממני, מה אתה רוצה ממני? וחנינא בן גמליאל אומר, תזרוק את הכל, תעשה מחדש.
לפי רשי, רק לפי רשי, נכון. אבל לפחות שתבינו את החומרה של רבי חנינא בן גמליאל. עכשיו, אני אגיד לך משהו שאני לא מוכן שתשמעו. חס ושלום שאדם יגיד דבר כזה. איך רבי חנינא בן גמליאל יכול להרשות לעצמו זרזור בכספים של, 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 של עם ישראל? זה לא יכול להשתמש בחלץ בדברים אחרים. אין דרישה הלכתית שמקדם מלוכה יהיו במר השני. זה שאלה טובה. זה שאלה טובה לגבי המר השני. אבל, לא, קשה. מאיפה לומדים את כל העניין של המר השני? מהמילה כפיר תחילת. שזה במאיר. אז אתה תגיד שאנחנו לומדים את זה לציצית, אבל המאיר זה עדיין יהיה. לא יודע. לא כתוב באיזשהו מקום שזה יהיה. מה שאני אולי רוצה להציע, רבי חנינא בן גמליאל, היה הדוד של רבי? רב, האבא של רבי היה שמעון בן גמליאל. והרבי חנינא בן גמליאל זה אח של שמעון בן גמליאל. נכון? אני חושב שכן. אני חושב שכן. הוא בן רבן גמליאל. רבי חנינא בן גמליאל. זהו. אבל לדעתי, לדעתי זה, עכשיו אנחנו מדברים, אם אני מבין נכון, הוא הדוד של רבי. רבי גם, אתם יודעים את זה יותר טוב ממני. מה השיטה של רבי בתחילת? כנראה הבית של רבי, הם היו מאוד מאוד היה חשוב להם כל העניין של תחילת, לא רק שהיה חשוב להם שהם אומרים שמה שרובשים לבן היום זה פסול לגמרי, אסור לך לרבוש, אסור בעצם, לרבוש ציצית בלבן לפי רבי. והדוד שלו פתאום אומר לך, שתעשה את התחילת הזאת בשיטה שזה ייקח פי 100, פי 1,000 יותר, אז מה אנחנו לומדים מזה? שגם הם היו מהצורה, שהיה להם כל הכסף בעולם, תורה וגדולה במקום אחד. חס ושלום שמישהו יגיד כזה דבר על הלכה. אני לא אמרתי את זה. טוב. אבל אנחנו כן יודע, לא יודעים הרבה על רבי יוחנן בן דהוואי. אנחנו מוצאים אותו בכמה מקומות, וכמעט בכל מקום הוא עושה את המשחק המילים הזה של, של שני, של תורת. אבל אני חושב אם אני ראיתי נכון שהוא היה לא רבי יוסי הגלילי. טוב, אני לא יודע, אבל יכול להיות שהוא בא ממעמד אחר, בוא נגיד ככה. והוא אומר, אני מוכן לקבל, אולי, אני מוכן לקבל את כל החומרות שלך, אבל לא בתקופה שאנחנו חיים בו, אחרי בר כוכבא, אין לאף אחד שקל, אין אגורה לאף אחד, ואתה עכשיו תגיד לנו שהתחילת שלנו, שבקושי אנחנו יכולים לעשות, וגם זה בסכנת נפשות, כי הרומאים אמרו שבסכנת נפשות, מי שלובש תחילת, מי שמחזיק תחילת בבית, דינו למוות, גם פה אתה עכשיו, ועכשיו אתה מוסיף לי עוד חומוס, על זה שאני צריך גם לא לקבל את זה מהדרך שבו כולם עושים את זה, אבל אני צריך לעשות אך ורק באיזשהו הכשר של הבדת, של התחילת שלי, שהם מוסיפים את כל הבעיות האלו. אולי רבי יוחנן בן דהוואי אמר עד כאן. בכל מקרה אני רוצה להגיד, מר ראשון, מר שני, בעיה, לא יודע, יש המון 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 שאנחנו עדיין צריכים להבין על כל הנושא. ומר אמר, הוא אמר לפני כן, הוא בעצם שאל אותי, הוא אמר, מה הקשר שלי לכל העניין? אני 30 שנה, זה לא לדבר עליי, זה לא העניין. אבל אני כן רוצה להגיד משהו. אני התחלתי בזה ב-1991, לפני 33 שנה. לא ידעתי כלום על תחילת, אף אחד לא ידע שום דבר על תחילת, אני זוכר, אחרי הסבא נתן איזשהו שיעור על תחילת פעם, ואם אני לא טועה זה היה, אני לא ראיתי, אבל אני שמעתי את ההקלטה, זה היה בשלום, בברית מילה, או לא יודע, משהו כזה זה היה, אני חושב, נפלא מה שהוא אמר שם, ושם הוא מדבר על המחלוקת, רשי והרייבד, ואף אחד לא ידע מה זה,
אתה צריך להיות רב סולובייצ'יק לדעת שיש מחוקת בין הרייבד והרמב״ם בעניין של התחלת. היום אתה מגיע, אני הגעתי לריקוד, היה שם מישהו בן 10, דווקא היה אילוי, אבל מישהו בן 10 הוא מספר לי על החידושים שלו, על הרמב״ם והרייבד וטוסות וכל השאלות, בן 10 כבר יודע את כל העניינים שלפני 30-40 שנה הגדולי ישראל לא מצאו את עצמם בסוגיות האלו. אז אני ב-91 אני התחלתי בנושא. יש לי את התחלת השנייה בעולם. הראשון זה רב טבגר, יש לי את השני, שאני רובש את זה. 1300 שנה, נכון. אמת. נכון. ואז זהו. ואני רוצה להגיד לך, לקח לי 5 שנים לעשות את הדוקטורט שלי. ואני חשבתי שאחרי הדוקטורט שלי אני יודע הרבה על לייזרים CO2. לקח לי 33 שנה ללמוד בנושאים של התחילת. ואני אומר לכם, אין, ואני לא סתם אומר מילים, אין יום, אין שבוע שעובר שאני לא לומד משהו חדש. אמרתי את זה הרב מאיר, הפוך בו והפוך בו דקול הבא, על כל מצווה, על כל התורה, על כל פסוק. מה זאת אומרת דקול הבא? דקול הבא זה אין סוף, נכון? אין סוף אתה אף פעם לא תגיע לאין סוף. אז הפוך בו והפוך בו, זאת אומרת, זה שנים, זה חיים. אתה יכול להפוך בדבר הכי קטן, אם זה אין סוף, אז כל חלק ממנו, גם מה שאנחנו לוקחים בקליפה של בטא מהתורה, נכון? גם שם יש אין סוף. או אין סוף פר לידר, מה שיהיה. ואני אומר לכם, בדרך לפה מישהו מתקשר אליי מבני ברק, הוא כותב מאמר, ואנחנו עכשיו מדברים על השאלות של התחלת, ואני למדתי דברים חדשים שלא ידעתי. וזה באמת דבר שאני לקחתי את זה בעצמי, לא על עניין של התחלת, אלא גם על עניין של התורה. תיקח את הדבר הכי הכי קטן, אתה יכול את כל החיים שלך להתעמק אך ורק בפסוק, בפסיק אחד, ואתה לא תבין את זה עד הסוף, כי כולה בא. וזה מאוד מעניין. אם אתה רוצה להבין תחלת, זה לא מספיק אם אתה לומד את הגמרא פרק מנחות, פרק התחלת במנחות, אתה צריך עוד כמה מקומות בשס, ואתה צריך עוד כמה ראשונים והאחרונים, ואתה צריך גם את הרצינר. אבל כדי להבין את הרצינר, אתה צריך כימיה. וכדי להבין את הכימיה צריך ביולוגיה, וכדי להבין את הביולוגיה אתה צריך פיזיקה. אז אין סוף למה שאתה צריך כדי להבין אפילו דבר קטן שבתורה. אז אולי זה איזשהו מוסר הסקר שאני יכול לחוק איתכם ולהגיד לכם תודה רבה רבה על ההערכה. אין הבדל, אין הבדל, מה אני יכול להגיד?